שלום לכם וערב טוב. היום נרשמה עלייה של ממש בטמפרטורות. אנחנו אמנם בנובמבר ואומנם אמורים להרגיש את הסתיו, אבל לא כל כך מרגישים אותו, מלבד הרוחות המזרחיות הערות בשעות הבוקר בערים. בשעות אחר הצהריים הרוחות צפוניות הערות לאורך מישור החוף. זה יימשך גם מחר. בואו נתחיל קודם כל עם מה שצופים לנו הלילה הזה. בערים גם מרגישים את העלייה בטמפרטורות. אנחנו מדברים על 17 מעלות בערים. הלילה גם לאורך מישור החוף, גם בצפון מערב הנגב, יכולות להיות קצת מגבלות רעות. לאורך מישור החוף 18-19 מעלות, בצפון הנגב 15, אילת 21 מעלות. והנה כבר מה שצופים לנו למחר. אז אמרנו בשעות הבוקר, מזרחיות ערות בערים, בשעות אחר הצהריים, צפוניות לאורך מישור החוף. אלה הטמפרטורות, ממשיך להיות חם מהרגיל לעונה, 23 עד 26 מעלות בערים, לאורך מישור החוף 28 מעלות, אנחנו בנובמבר, בצפון הנגב 31, אילת 33 מעלות, והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, אין שינויים מאוד דרמטיים בטמפרטורות, אמנם ירידה קלה הדרגתית בטמפרטורות, שלישי סוף סוף נחזור לטמפרטורות הרגילות מהמוצאות לעונה, אבל גשם כזה של ממש לא רואים באופק. עד כאן וערב טוב.